שלום, היום אני אסביר לכם איך לעשות וידאו עם הפלאפון. במקרה שלי אני אשתמש בטאבלט, אבל זה בדיוק אותו דבר, ואיך להעלות את זה ליוטיוב. זה הטאבלט, הנה המצלמה. כרגע הוא על וידאו, אני מעבירה את זה למצלמה, שבכפתור כאן רואים את המצלמה, או לוידאו, ואז כדור אדום. כאן אני יכולה להפוך את זה להסתכל על לעצמי, אם אני רוצה לצלם את עצמי, או לצלם את מה שמאחוריה. המצלמה שברגע רואים רק את השולחן, אבל זה פשוט לא כל כך מעניין כרגע. מאוד חשוב שאנחנו עושים את זה במאוזן, ולא במונח, כי אחרת זה לא ייכנס טוב ליוטיוב. כדי להתחיל לצלם, לוחצים על הכפתור, רואים את המספרים רצים והכפתור האדום, וזה סימן שזה עובד. כשרוצים להפסיק לכמה שניות, אולי כמו שעשיתי לעבור מהפנים שלי לנוף אחר, אפשר, רואים שהמספר הפסיק, הכפתור עדיין כאן, אבל המספר נשאר. אני יכולה להמשיך לצלם עוד כמה שניות, להפסיק, לצלם כמה פעמים. כשאני גמרתי לצלם, אני לוחצת על הכפתור השני. רואים את הוידאו כאן, שאפשר להיכנס אליו לראות אותו, וגמרנו את הוידאו. לראות אותו, לוחצים כאן. עכשיו אני רוצה להעלות אותו ליוטיוב. קודם כל, אם אנחנו רוצים לראות את הוידאו, אנחנו יכולים ללחוץ על האמצע. רואים את המספרים רצים והכפתור האדום. לוחצים עוד פעם, אפשר לזכור אותו. זה נותן לנו אפשרות לחזור לרשימה של כל הוידאו. לצלם עוד כמה שניות. הוא מתחיל את זה עוד פעם, אנחנו נזכור אותו. אם אני לוחצת על הוידאו, רואים למעלה את הסימן של השיתוף. רגע, נעשה את זה עוד פעם. סימן של השיתוף. למה זה לא עובד? את הסימן של השיתוף. יש הרבה אפשרויות. אנחנו נרד ליוטיוב, נלחץ עליו, רואים מקום למלא את הכותרת, שזה הכרחי, את ההגדרה, את התיאור, שזה לא מוכרחים, ואת המילות מפתח, שזה גם הכרחי. אחרי שעשינו את זה, לוחצים על הכפתור של האפלוד, וזה מראה שזה עושה אפלוד ליוטיוב. עוד מעט נוכל להיכנס ליוטיוב ולראות שזה שם.